זה כמו בן אדם שעוררת בו מוטיבציה לשינוי, אבל לא מצליח להשתנות בפועל. יש לו מוטיבציה, ויש לו רצון, הוא שמע שיעור, קרא ספר, הייתה לו שיחה אחד על אחד, וואו, אני הולך להשתנות מרגע זה ואילך. ויש אנשים שאתה רואה אותם, או אנחנו רואים את עצמנו לפעמים, מבטיחים לעצמנו שאנחנו הולכים להשתנות, ומבטיחים לעצמנו שנים ושום דבר לא קורה. מה אחד ההבדלים בין גאולת פורים לגאולת פסח? שבפורים ניגלנו, אבל אנחנו לא אומרים הלל בפורים. למה לא אומרים הלל? אומרת הגמרא, כי עדיין אנחנו עבדים של אחשוורוש. זאת אומרת, אז בגאולה באמת ניצלנו ממוות ודאי אל גאולה ודאית, ודאי שגאולה בגוף, וגם בנפש, עם ישראל התעוררו במסירות נפש בשנה של הגזרה, אבל עדיין יש מלך ששולט עלינו. מתי זו גאולה שלימה? פסח. בפסח יצאנו ממצרים, נהיינו חופשיים לגמרי, אין שום מלך שמלך עלינו, נכון? בשונה מפורים. אז זה מאוד מעניין. בעוד יומיים, בעזרת השם, אנחנו מגיעים לאיזה תאריך מאוד מאוד היסטורי ומהותי בעם ישראל. כ"ג אדר. כ"ג אדר, זו הפעם הראשונה, בנו את המשכן, רצו לחנוך אותו. אבל מה קרה? אין השראת השכינה במשכן. 7 ימים מנסים שהשכינה, האור אינסוף, יתגלה במשכן, לא הולך. עד מתי הייתה השראת השכינה? ראש חודש ניסן. אז השכינה התחילה להתגלות, הגאולה התחילה באדר, אבל היא לא הצליחה לחדור לתוך המערכת. המערכת הבעייתית מאוד התפעלה מהגאולה, אבל היא לא התחברה אליה. מה שאין כמראש חודש ניסן, הגאולה חדרה למטה. ואני אנסה להסביר את זה ולפרק את זה למושגים שלנו. יש פתגם מפורסם מאוד, שהפתגם אומר, אפשר להוציא את היהודי מהגלות, אבל אי אפשר להוציא את הגלות מהיהודי. או סטטיסטיקות מראות שרוב האנשים, ודיברנו על זה הרבה פעמים כאן, וגם לאחרונה התפרסמו כמה רעיונות כאלה, הרבה אנשים שזוכים בלוטו, תוך זמן קצר יחסית של מספר שנים, יש כאלה שאפילו פחות, זוכים לשרוף את כל הכסף, והמוכשרים יותר זוכים גם לצבור חובות חדשים שלא היה להם לפני זה. זאת אומרת, לפעמים יש תופעות גאולתיות, אבל אתה לא מצליח להתחבר לגאולה, אז אתה מתפעל, אתה מתלהב, וואו, איזו בשורה, וואו, איזה חידושים, אבל אתה בעצמך נשאר תקוע. עד כדי כך, שאפשר לראות את זה, שאנשים שנשארים תקועים, לעולם לא מבינים למה הם נשארים תקועים. זאת אומרת, גם כשמבינים את הישועה עד הבית, הם לא מצליחים להכניס את הישועה הביתה. היא עומדת בדלת של הבית, על מפתן הדלת, אבל הם לא מצליחים להתחבר לישועה. למה? אומרת החסידות, כי זה אורות גבוהים, אנרגיה גבוהה מאוד, שלא הצליחה לחדור לתוך המערכת הפנימית. כמו, אם נעשה לזה אמרה בנפש האדם, זה כמו בן אדם שעוררת בו מוטיבציה לשינוי, אבל לא מצליח להשתנות בפועל. יש לו מוטיבציה, ויש לו רצון, הוא שמע שיעור, קרא ספר, הייתה לו שיחה אחד על אחד, וואו, אני הולך להשתנות מרגע זה ואילך. ויש אנשים שאתה רואה אותם, או אנחנו רואים את עצמנו לפעמים, מבטיחים לעצמנו שאנחנו הולכים להשתנות, ומבטיחים לעצמנו שנים ושום דבר לא קורה. אז זה אומר שאין יישום בעצם. זה אומר שיש קושי ביישום. זאת אומרת, אני כן מנסה ליישם, אבל יש איזה קושי, משהו שם לא ברור, שהוא גורם לי לפספס את הישועה. אומרים חז"ל, גאולת פורים, וזו גאולה גדולה מאוד, אבל לא הצלחנו להוריד את זה, לא נבנה בית המקדש ביד אחרי זה. לא הצלחנו להגיע לעצמאות מדינית אחרי זה. כן, ברוך השם, אי אפשר לזלזל בזה, כן? היינו על סף, על סיפו של מוות, כי פשוטו ממש, והצלחנו להינצל מזה. אז אנחנו שמחים, וכל החודש הזה, החודש, לא היום, לא הימים, אלא החודש, זה לא רק י"ד וט"ו, החודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. אבל תכלס, הלל לא אומרים, כי עדיין זה לא גאולה שלימה. ניסן זה כן, וזה אנחנו רואים כבר הרבה שנים לפני פורים. במדבר, אחרי היציאה ממצרים, אנחנו רואים את התופעה הזו. חודש אדר, לא הצלחנו להוריד את השכינה. ניסינו, כ"ג אדר התחלנו להקים את המשכן, לא הלך. אז הקמנו, פירקנו, 7 ימי המילואים, ואז ראש חודש ניסן, אחרי חודש ניסן נקראת חודש הגאולה.
אפילו שגם באדר זאת אומרת שהורדנו הייתה לנו גאולה. מה? מה זאת אומרת הורדנו את הגאולה בראש חודש? זאת אומרת שהעולם הצליח להתחבר לשינוי, העולם השתנה. העולם נפגח להיות כלי לגילוי אור אינסוף. איך זה בא לידי ביטוי אז? כן. שאור אינסוף שרה, הצליח לשכון במערכת הגשמית שלנו. לדוגמה, היו ניסים מטורפים בתוך המשכן, אחרי זה גם בבית המקדש הראשון, היו ניסים שלמעלה מהטבע, בתוך המציאות הטבעית, על דרך קבע. זאת אומרת, המציאות הטבעית, המערכת הטבעית, הצליחה להשתנות. ואם אני אקח את זה רגע לדוגמה בנפש, יש בן אדם שהוא רוצה להשתנות, הוא מבין שסדר זה הדבר הכי נחוץ והכרחי בחיים. הוא מחליט, אני הולך להיות מסודר. ועד מתי זה מחזיק מעמד? לא. עד מתי שאני נרדמת במיטה. כשבא לי לקום, די, אין לי כוח, עוד שעתיים, עשית נודניק. וככה, עד כמה לעוד יום מצוברח, אחרי צהריים קם, לא יודע מתי, הכל הולך הפוך, ממחר. באמת, ממחר אני ככה. זה אומר שיש מוטיבציה, אבל הגוף שלך לא נכנס ללופ. מוכר, דני. אוקיי? זה הרבה אני כאלה יש. שזה אומר, זה רק דוגמה מאוד נפוצה פשוט, לכן נתתי את הדוגמה הזו, היא נפוצה מאוד. זה דוגמה שבן אדם רוצה, או, דוגמה נוספת, הבנתי כמה זה לא נכון לצעוק על הילדים שלי. זה הורס להם את הנפש. הבנתי כמה זה לא נכון לפגוע באנשים. אבל מישהו לחץ לי, כמו שאומרים, על איזה עצב רגיש, או חשוף, בום דרך, אתה כזה, אתה מתחיל לראות בצרורות. אחרי זה מגיע נקפות מצפון, ואז אתה גם מתעצבן, למה הבאת אותי למקום הזה? למה? אני כבר החלטתי שאני לא אהיה כזאת, או בכעס כזה. למה גרמת לי להיות שם? אני עוד כועס על מישהו, כאילו, לא מספיק שאת בעצמך לא הצלחת לעשות עם עצמך משהו, אז גם השני אשם. זו דוגמה קלאסית של אדם שיש לו רצון, יש בו גאולה כללית, אבל היא לא חדרה לפרטים, היא לא חדרה לטבע שלך, היא לא חדרה לטבע של העולם, אוקיי? ולכן העבודה שלנו זה לקחת את פורים, או את חודש אדר. אדר אומרת החסידות זה מלשון א', דר. א' זה למעלה מהטבע, אלופו של עולם. א' זה גם אותיות פלא. זאת אומרת, הלמעלה מהטבע, המציאות הפילית, להוריד אותה לדור כאן בעולם הזה, א' דר. אז העבודה שלנו זה לקחת את חודש אדר, את האלף שאני רוצה להוריד אותו לדור כאן, אבל להוריד אותו, לאן להוריד אותו רבותיי? לחודש ניסן. ניסן, אנחנו עדיין באדר. השבת זה שבת מברכים ניסן. אז אנחנו היום נדבר בעבודה הנפשית שלנו, חיבור של אדר וניסן. זה קשור גם למעשים הטובים או לחטאים של האדם שהוא לא מצליח להוריד את השם? כן. היום אנחנו קצת ניגע בזה. זה רק הקדמה כללית לפני היישום הפרקטי המעשי. ניסן, הגמרא אומרת מי שרואה ניסן בחלום, ניסי ניסים נעשו לו. אם הוא רואה את המילה ניסן. בחלום חולמת שאת רואה את המילה, את הטקסט ניסן, ניסי ניסים. מה הקשר? אומרים חז"ל כי יש שתי נונים בניסן. נון ראשונה זו נון כפופה, ונון הסופית היא נון פשוטה, ארוכה. בספר תורה, נון סופית או קוף זה דברים שיורדים מתחת לשורה. יש שורות בספר תורה, אתה כותב את זה בתוך השורה את הכתב, ויש אותיות שאו הן נמצאות מעל השורה כמו למד, היא יוצאת מעל השורה, ויש כמו נון סופית שיורדת מתחת לשורה. אתן יודעות, אנחנו אומרים כל יום, מינימום 3 פעמים ביום, אשרי יושבי ביתך. שמה יש, כל פסוק מתחיל באות אחרת מהאלף בית. אשרי זה א', נכון? כן. חוץ מנון, אות אחת חסרה בכל אשרי יושבי ביתך, יש את כל האלף בית. מאלף עד ת', חוץ מנון. למה אין נון? אומרים חז"ל, כי נון מסמל על נפילה. גם ראשי תיבות נפילה, כן? נפילה מתחיל בנון, אבל זה גם הצורה שלו, הוא כפוף. קווץ', מסכן, לחצת אותו, הוא לחוץ, נכון? הנון מסמל על נפילה, אז לא רוצים. אנחנו רק סומך נופלים, לא רוצים נפילה. ניסן זה חודש כזה עוצמתי, שהוא מסוגל, כך אומר השלה הקדוש, לקחת את הנון הנפולה ולהקים אותה. יש שתי נונים, נון אחד מסמלת על הקימה של הנון הכפופה הנפולה, שזה אומר במילים פשוטות, החודש הזה לא רק יודע להבטיח הבטחות או לעורר מוטיבציה, אלא יודע להוריד את המוטיבציה הכללית ואת הרצון לשינוי ושיפור ואת השאיפות שלנו, הוא יודע להוריד את זה לכלים מעשיים, אוקיי? ועל זה אני רוצה לדבר. איך עושים את זה? הרבי במכתב כללי על חודש ניסן,
שרבי כותב לכל בני ובנות ישראל. אחד המכתבים הכלליים לחודש ניסן, אומר הרבי, מה קדם ליציאה ממצרים? משה רבינו מביא על המצרים 10 מכות, אחד אחרי השני שובר להם את העצמות. תכלס, בזכות מה יצאנו ממצרים רבותיי? ואומר לך בדמייך חיי, דם של ברית מילה, עם ישראל לא עשו הרבה שנים ברית מילה, ודם של קורבן פסח. קורבן פסח, בעזרת השם במהרה בימינו נזכה שוב פעם, יש מצווה של להקריב קורבן פסח. קורבן הפסח חייבים, אי אפשר כל אחד מה בא לו. ההלכה אומרת, וזו מצווה מהתורה, שכל אחד יש לו חבורה, קבוצה של מכרים, של שכנים, שאומרים אנחנו קונים ביחד שם איזה שא, ואנחנו מנועים על השא הזה. זאת אומרת, זה לא משהו שכל אחד איפה שבא הולך לאכול קורבן פסח. לא, את חייבת להיות מנויה על קורבן מסוים, את חייבת להיות בקרבת מקום, ולאכול בקרבת מקום של החבורה, ככה קוראים לזה בשפה של חז"ל, חבורה של אוכלי הפסח. שמה זה אומר? זה אומר משהו מאוד מעניין. עם ישראל בגדול, יש לנו תופעות שמאחדות את כל העם כולו. יש בכלל בעולם תופעות אוניברסליות שמאחדות את כל העולם. למשל, אינטרנט עם רוסיה, והיא עשתה את זה, בחרה לפגוע באירופה. אתם יודעים שחלק ניכר מהטבורה של האינטרנט, זה עובר דרך כבלים גדולים מאוד שנמצאים בקרקעית הים. יש גם כרישים שנוגסים את הכבלים הללו, אז באמת בונים את הכבלים בצורה כזו שאי אפשר לנגוס אותה, שקשה להגיע לסיבים. היום יש סיבים אופטיים שדרכם עובר את האינטרנט, חוטים של זכוכית. גם עובר מהר יותר, זה נגיש יותר. למשל רוסיה רצתה לפגוע במדינות באירופה, אז היא חתכה להם כבלים. אז למשל, כבלים של אינטרנט זה משותף לכל האנושות כולה, שכולנו נהנים, וכולנו רוצים, וכולנו עצבנים על מי שיפגע לנו בכבלים הללו, נכון? חשמל, נפט, הנה עכשיו נפט באיראן, כן? ברוך השם אנחנו מסדרים אותם, אבל יש שם את מצרי הורמוז, הורמוז ששם התעבורה הימית הכי גדולה נראה לי מהגדולות בעולם, גם סחורות וגם נפט שעובר משם, אז אנחנו כולנו מפחדים שלא יסגרו לנו את המצרים הללו. למה? כי כל העולם יושפע כלכלית אם איראן תמקש את החבל ים הזה. זאת אומרת, יש תופעות שכל העולם כולו נהנה או מפחד שמא תפגע באיזה משהו רגיש. יש לכל אומה, יש תופעות לאומיות שמאחדות את כל העם כולו, נכון? לדוגמה, פה בארצנו הקדושה, או בכלל יהודים, יודעים שיש עכשיו מלחמה על עם ישראל, על ארץ ישראל, זה מאחד את כל היהודים, גם יהודי שחי בלוס אנג'לס, או גם יהודי שחי באירופה, נכון? תופעה שמאחדת את כולם. חירות לעם ישראל, אז יש חירות פרטית, שזה נוגע לי. אם אין לי אהבת ישראל, אז מה אכפת לי אם לך יש חירות? איזה בן אדם יותר אכפת לו אם יש לשני חירות? או אדם שיש לו אהבת ישראל, יש אנשים שגם אם הם לא עבדו על אהבת ישראל, יותר קל להם לחוש את השני. קוראים לזה אנשים רגישים. אדם רגיש הוא חברתי יותר. ולכן הוא גם מרגיש את השני, הוא גם רגיש לעצמו, אבל הוא גם מרגיש את השני. אדם כזה, בדרך כלל, אכפת לו אם השני סובל, אבל גם עד גבול מסוים. אבל אם האומה, אני שייך לאומה היהודית, לאומה הישראלית, והאומה סובלת, אז זה נוגע לכולנו, נכון? אני חלק, זה נוגע לי, כי אני חלק מהאומה הזאת. כשעם ישראל יצאו ממצרים, זה נוגע לכל האומה הישראלית, היהודית, כי כל האומה הייתה בשיעבוד. אך כשיוצאים ממצרים צריך לעשות איזה משהו, איזה אלמנט של משהו שהוא נוגע לכל האומה. אומר הרבי, קורבן פסח זה הפוך מאחדות של האומה. כי קורבן פסח כל אחד דואג לחבורה שלו, לקבוצה המצומצמת שלו, כל אחד יש לו את הסה שלו, זה לא משהו שמאחד את כולם. אומר רבי, איך יכול להיות? קדוש ברוך הוא היה צריך לעשות לפני חג הפסח איזה משהו, לצוות עלינו איזה מצווה שהיא מאחדת את כל עם ישראל. למשל, איזה מצווה מאחדת את כל עם ישראל? סתם דוגמה, במצוות. סוכה. כל עם ישראל ראויים לשבת תחת סוכה אחת. אם אתה יכול, כמה סוכה גדולה?
מי שנכנס, מקיימים מצווה אחת, כולם ביחד. לכן מצוות סוכות, סוכה יש אהבת ישראל בסוכה, נכון? יש מצוות שמאחדות את כולנו. קורבן פסח זה הפוך, זו מצווה שיותר מדגישה את האינדיבידואליות של כל אחד מאיתנו. לא, אני נמנע על חבורה X ולא Y. ואם אתה נמנע על חבורה אחרת, אתה לא יכול לאכול איתי ביחד. זו חבורה שלי, אסור לך, על פי ההלכה. אז פסח, שהוא זמן שכל האומה יצא משעבוד לחירות, איך היא באה לידי ביטוי בעיקר פסח? קורבן פסח, ושם באה לידי ביטוי פחות אחדות, יותר אינדיבידואליות. ופה מגיע הרבי לאיזה חידוש גדול מאוד. זה מכתב כללי. הוא אומר, תדעו לכם, בן אדם שכל הזמן נמצא במצב רוח כללי, בן אדם שכל הזמן נמצא רק ראש גדול, רואה את כולם, רואה את הכל, איזה תכונה בולטת בו? מנהיגות. מנהיג זה אחד שיש לו ראש גדול. הוא רואה את כולם. הרבי אומר, מנהיג מפותח יותר. הרבי שם אומר שיש לו חוש דמיון מפותח. הוא רואה לא רק את הדור שלנו, את כולם בדור הזה, הוא מצליח אפילו לראות דורות קדימה. הוא יודע לעשות מהלכים שיעזרו לעם ישראל בעוד כמה דורות קדימה, בעוד 100 שנים. זה כאילו ראש גדול מאוד. אומר רבי, אבל תדעו לכם, עם ראש גדול לא יוצאים מהמיצרים. או יותר מדויק, רק עם ראש גדול. לצאת מהבעיות חייבים גם כן ראש קטן. לצאת ממצרים, מהמיצרים, חייבים להיות גם אדם קטן. מה זה אדם קטן, רבותיי? פרקטי, פרגמטי, מה זה אדם קטן? איך זה בא לידי ביטוי בנפש? זה אדם שיודע להצטמצם, לראות מצומצם. בדרך כלל מה אני אומר? מי זה אדם קטן? אדם שרואה רק את עצמו. או אדם שרואה איזה רק תחום מסוים בחיים שלו. הוא לא מצליח לראות את כל התחומים, נכון? אז אתה אומר, זה אדם קטן. ככל שאתה יותר רב תחומי, יותר אדם של הרבה אנשים, יותר אדם של הרבה מקומות, הרבה סגנונות, אתה אומר, זה ראש גדול, זה אדם גדול. הוא לא מצומצם. מתברר שאנשים היותר מדי גדולים, הם נשארים באוויר. זה חודש אדר. חודש אדר זה חודש של וואו גדול, אבל הוואו הגדול, אם אתה לא יורד לפרטים, הוא נשאר וואו גדול, אבל תכלס נשארת תחת השעבוד של אחשוורוש. נכון, ניצלת מהמוות, אבל לא יצאת לדרך עצמאית. עם ישראל נשארו משועבדים תחת האומה הפרסית. לא יצאת מעצמך? לא יצאת מעצמך. לא עלית. לא יצאת מעצמך במובן, לא יצאת מהמיצרים שלך. אני אגיד עוד מה כן צריך להיות. ואני רוצה לפרק את זה, כמו שהתחלנו מקודם. אומר הרבי, יש בן אדם שהוא חושב בבית שלו, איך אני מסוגל לקחת את כל רמת גן ולעזור להם. אחד פותח בית תמחוי לחבר'ה שצריכים אוכל, אחד פותח שיעורים שלא יודע, קאוצ'ינג לאנשים שלא מצליחים לממש את עצמם. השלישי פותחת מוסד חינוכי כזה או אחר. והבן אדם הזה, אומר רבי, יש לו ילדים בבית שלו, ויש לו אישה בבית, והוא דואג לכל העולם כולו, ואין לו זמן להשקיע בבית שלו, כי אני לוקח פיקוד על רמת גן, מה את רוצה ממני? יש אנשים יותר גדולים, אומר הרבי, שלוקחים פיקוד על כל הארץ. אז בכלל אין להם זמן לחשוב על הרחוב שלהם ברמת גן, אני לא אדם קטן, אני אדם גדול, חושב גדול. איך זה נובע שהחסד הוא לא בתוך הבית? אומר הרבי, זה נובע מהאדם שהנפש שלו רחבה מאוד. ולכן באמת הוא רואה גדול, והוא רוצה לחולל מהפכות גדולות. אומר הרבי, ותדעו לכם, מהפכות אמיתיות זה דווקא מהפכות שמתחילות בקטנה מדברים קטנים. מה מפריע לבן אדם גדול להשקיע בפרטים קטנים? זה כי הוא מרגיש שהוא נכנס לתוך מיצר. הוא מצמצם את עצמו. תשמע, אני אדם רחב. אל תקח אותי לדקויות, לפרטים קטנים. אל תתפוס אותי המילה הזו, או המילה האחרת. מדברים גדול. מרוב על לדבר גדול, וללכת גדול, ולהשקיע גדול, ולעשות גדול, הוא נשאר בלי כלום. אומר רבי, זה אותו הדבר בנפש. אנחנו בנפש, אדם גדול יש לו נפש רחבה. אז הוא אוהב חוויות גדולות, שינויים גדולים. הוא רואה גדול, הוא מתכנן גדול, הוא חווה את החיים בצורה רחבה, ולכן כאילו, בוא, עכשיו 5 דקות תשקיע בילד הזה. מה זה 5 דקות?
ומה זה השקעה כאילו של איזה משהו בקטנה? זה אנשים שהם לא... אני רוצה לראות דברים שאני הופך את העולם. אומר רבי, אדם כזה, מתברר לו, שאתה עוקר אחריו אחרי עשרות שנים, אתה רואה שהוא לא הגיע אפילו לחצי תאוותו בידו. הוא חולם, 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 פנטזיות מטורפות, כמה הוא הולך לכבוש את כל העולם. עכשיו, זה אותו הדבר אגב בביזנס. אתם יודעים כמה אנשים אני מכיר שרצו להיכנס לעולם העסקים, אבל לא רצו לעבוד קשה. רצו מיד להגיע להיות ביל גייטס ככה. זה לא עובד. זה לא עובד כי החלומות הגדולים בסופו של דבר הם לא גורמים את החודש. וזה לאו דווקא אנשים מדומיינים, זה דווקא אנשים עם יכולות באמת משמעותיות. אדם קטן זה כאילו אדם עם ראש קטן. שהוא הולך בקטנה, פרטים, הוא מסתפק במועט. אני לא אומר להיות כזה. כי אדם כזה באמת, אדם מוכשר, שיהיה לו את הכלים היישומיים של האדם הקטן, שאנחנו מדברים עליו, כן, הקטן במרכאות, זה יהיה האדם שבאמת יגיע להיות אילון מאסק. כי בסופו של דבר האדם הגדול צודק בזה שיש לו יכולות פנטסטיות. הבעיה שלו שהוא לא יודע אף פעם לרדת לעולם הפרקטי. כי העולם המעשי הוא עולם מצומצם. הוא עובד עם הגדרות. כל הגדרה זה כבר צמצום. כל הגדרה סוגרת אותך בפינה מסוימת. אתה כך ולא אחרת. אתה עובד בתחום X ולא Y. העולם הזה בנוי רק על הגדרות. בלי הגדרות אתה לא יכול להסתדר, אתה לא יכול לנתב, ואתה לא יכול, כמו שאומרים, לנוע בעולם הזה. אז לכן, בכדי להסתדר בעולם הזה ולהצליח בעולם הזה, אתה חייב להיות קשור גם כן להגדרות, שזה אומר לצמצום. אם אתה רק, בשפת הקבלה, אורות, ואורות חזקים, שזה נקרא אורות דתו, זה עולם אנרגטי מאוד, עם המון עוצמות. אם אתה רק כזה, ואין לך כלים, שתי דברים קורים. א', אתה לא מממש את עצמך, ב', אתה גם מתוסכל מאוד. כי האנרגיה הזו, היא לא הולכת לריק. אנרגיה חייבת לבוא לידי ביטוי. אם היא לא באה לידי ביטוי במקומות טובים, אז זה בא לידי ביטוי בפיצוצים. אז יש פה שתי מגרעות. גם מגרעת שאתה לא מצליח לממש את עצמך, וגם מגרעת שאתה גורם להרבה שבירות בחיים, לעצמך ולאנשים בסביבה שלך. זה מובן? כן. נסה להבין מדוע ולמה. מה קורה לאדם שחולם חלומות גדולים? מה קורה בזמן החלום, כשאני חולם על זה? ואני יכול לשתף, אפילו לבנות איזה מצגת, שאני יכול להמחיש לכם מה החלום הגדול שלי ומה אני הולך לעשות ואיך זה הולך לקרות. מכירות את זה? את מגיעה פה עם איזו תוכנית עסקית, כמו שאומרים, מאוד מסודרת, אבל זה עדיין בגדר של חלום. ואת רוצה עכשיו לשכנע משקיעים שישקיעו בחלום שלך. יש דבר כזה או אין דבר כזה? כן? מה יש בחלום, רבותיי? תענוג. בחלום יש תענוג. את נהנית כי את כבר רואה את המימוש של הראש הגדול שלך. מתי אנחנו מגיעים לתאונת הדרכים? זה כאשר החלום הזה אמור להתממש, בכדי לממש את החלום, לצורך הדוגמה, אם אני רוצה לבנות בניין פה, אז אם אני כבר מגיע, ואני מראה לכם כרגע תמונה שאדריכלית סדרה לי, איך הבניין פה, במקום הזה, הולך להיראות. בניין 10 קומות מעל האדמה, עוד 3 קומות מתחת לאדמה. מקווה הכי גדול בעולם. עוד קומה, אולם אירועים הכי מפואר לחתונות. עוד קומה, אולם בר מצוות ועניינים כאלה. קומה של משרדים, קומה של כיתות לימוד. מסעדה עוד קומה. אני בונה לך את זה, ובהדמיה הממוחשבת, את מסתכלת על ההדמיה הזו, את אומרת, וואו, מה יש כאן? אני הולכת לבנות מוסד כזה, בניין כזה מפואר, כמה אני אעשה טוב, כמה כסף אני ארוויח, מה לא? גשמיות, רוחניות, הכל יש פה. מתי זה נהפך להיות קשה? שאת צריכה עכשיו להגיש תפסים לעיריית רמת גן, שבכלל תאשר לך להסב את האזור הזה שהוא מיועד רק לבניין מגורים, גם שיהיה מיועד גם לבניין לעסקים. ותפסים, וכמה קומות לאשר, וכמה יהודים יש לבניין הזה. ויש התנגדויות. והגיע אחרי זה לוועדה המחוזית להתנגדויות, עם השכנים שמתנגדים. זה פרוצדורה כזו עם עורכי דין, עם מהנדסים, עם כאב ראש. מגיע השלב שאתה אומר, עזוב, בוא נעזוב את רמת גן. עזו, איזה שכנים מגילים, איזה שכנים כאלה. בוא אני אבנה את הבניין הזה על המאדים, על הירח. רוב האנשים הגדולים שאתה מגיע להיכנס לפרטים, והפרטים מעייפים, ויש, לא כל פעם את מצליחה. מה אחד ההבדלים בין אדם מוצלח לאדם שלא מוצלח?
אני יותר אדייק את זה, בין אדם מצליח לאדם שלא מצליח. לא, זה הכישלון. אחד שלא נכשל הוא עדיין אדם שלא מצליח. האדם המצליח הוא אדם שכבר נכשל ויודע ללמוד מהכישלונות ולהוציא מזה את המיטב. אתם יודעים שמחשבים ניידים, אינטל התחילה להוציא על ידי זה שהיא עבדה על מעבד למחשב נייח, שהיא רצתה להתחרות עם המתחרים שלה בשוק, והמעבד הזה היה בו כישלון כזה שהוא לא הביא את התוצאות הטובות ביחס למתחרים שלה. לא ניכנס לפרטים. מה שכן, היא גילתה שהמעבד הזה הוא חלש יותר, אבל מצד שני הוא יותר חסכוני בסוללה, והוא עבד בצורה אלחוטית, בלי כבלים. ומזה, זה שעשה את התחקיר, המנהל הזה שנכשל ורצה להתפטר, הוא עשה את התחקיר, איך הגענו לכישלון הזה, ואז הוא אמר, רגע, אבל יש פה מעלה, שנכון המעבד הזה הוא לא כזה עוצמתי כמו שרצינו להמציא ביחס למתחרים, אבל הוא יכול להתאים למחשב נייד. זה היה בשנות ה-80, סוף שנות ה-80. ואז הוא הלך על זה, אינטל לא רצה להשקיע סיפור שלהם, בסופו של דבר הם הלכו על זה, ושם הגיעה אחת הפריצות דרך העסקיות הכי גדולות שלהם, זאת אומרת מכישלון. כל אדם מצליח, זה אדם שכבר נכשל, והוא יודע שחלק מההצלחה זה כישלונות שאתה לא מתפעל מהם. זה כאילו אתה נכנס לפרטים, אתה נכנס לדקויות, שחלק מהם מעייפים מאוד, חלק מהם שוחקים מאוד, חלק מהם שוברים. אבל אם אני לא יודע לצמצם את עצמי, להיות גם בפרטים הקטנים המעייפים, המשעממים, אולי גם אלו שמחטיפים לנו סתירות לפעמים, כמו כישלונות, אני לא אצליח. זאת אומרת, רוב האנשים נופלים כאשר התוכנית הגדולה, הבניין הזה שבהתמיה התלת מימדית, אני כבר רואה את הבניין הזה, וואו! כשאתה מגיע רק להתחיל לבנות אותו. יש לי דוד וסבא, שניהם, כל אחד בנפרד שבנה בניין כזה. בניינים מרשימים מאוד, אני אומר את זה מניסיון, לא שלי, אבל קרובי משפחה מאוד קרובים. לכל אחד מהם היו קבלנים שברחו באמצע. היו קבלנים שאחרי זה פישלו. היו תורמים שהבטיחו לתרום סכומים משמעותיים ברגע האמת, ברחו מהאהובה כמו שאומרים. אבל הם הגיעו לזה, כי הם היו עקשנים מספיק, וברוך השם לשניהם הם אנשים מאוד מאוד מעשיים. אין שום דבר גדול שאתם רואים שנבנה ככה. וזה הסוד. חודש ניסן זה אנשים, גם אגב, החודש הזה, אלו שנולדו בחודש הזה, בשונה מאלו שנולדו בחודש אדרים, זה אנשים שלא מפחדים מאתגרים. גם כשיש אתגר, הם מאוד לוחמניים. מאוד לוחמניים. הם מוכנים להתאבד על המשימה, כמו שאומרים. אדם שמוכן לעבוד קשה ויודע שמעבר לחלומות והחזונות, בכדי להוריד חלום לעולם המעשה, צריך להתאמץ. צריך להזיע ולהזיע מאוד. וצריך גם לחטוף סתירות. אני צריך להיות מוכן לחטוף סתירות. זאת אומרת, אני כל כך מחובר למשימה, שאני לא מסתכל כרגע מה החוויה שלי. כי אני מסתכל על החוויה בעיניים אופטימיות, כי אני מבין שזה חלק מהתהליך. איך אמר פעם מישהו? אם היו אומרים לעם ישראל, שחלק מכניסה לארץ ישראל דורשת 40 שנות מדבר, אף אחד לא היה רצה לצאת ממצרים. כי בכל זאת במצרים זו מדינה מסודרת, עם תשתיות מסודרות, לא איזה מדבר כזה שאין לך שום תשתית, רק מלחמות נחשים עקרבים וכל מיני מרים בישים. זאת אומרת, אף בן אדם לא מוכן בדרך כלל לצאת למסע ארוך, כשהוא יודע שיש שם הרבה מאוד צמצומים. היחידי שמוכן זה שהוא מבין שהצמצום הוא לצורך גילוי. ולכן כשאני רוצה לצאת ממיצרים, אני חייב לדעת שנכון שיש ראש גדול, חזון גדול, חלומות גדולים, תדעו לכם שזה דורש, והגאולה טומנת בחובה הרבה מאוד סתירות לחי. והסתירת לחי הכי גדולה לאנשים רחבים זה עצם הצמצום, להיכנס לתוכניות ולפרטים קטנים ולמסגרת זמנים, שדברים לא קורים ברגע. סבא שלי שבנה את הבניין שלו, של המוסדות שלו, הוא חי בבורו פארק. התוכנית הייתה שתוך 2 הבניין עומד על תילו. כמה זמן לקח לו? 6. מעל 10 שנים. וואו. מאכזב מאוד, אבל חבל על הזמן, היום הוא מצליח, חבל על הזמן איזו קהילה יש לו שם. אבל כן, יש מפחי נפש, יש סתירות לחי. אחד מהסתירות לחי, זה אלו שכבר כן נתנו את התרומה שלהם הגדולה, אמרו, רגע, אמרת 2 זה עומד, איפה זה? אנשים קרובים אליך, תשמע, מה הוצאתי כסף? אתה רואה את השלד עומד?
אתה אמור כל הזמן לא להתפעל. אבל אני רוצה להיכנס עוד יותר. הגיע לרבי בן אדם ואומר לרבי, מציעים לי עבודה מסוימת, אני מתלבט האם ללכת עליה לבדוק אותה או לא לבדוק את העבודה הזו. אמר לו הרבי, לך לעשות בדיקה, ניסוי, אבל בתנאי אחד, שבין 3 ל6 חודשים הראשונים, אתה אפילו לא בודק את עצמך, האם זה מצליח או לא. את הבדיקות תתחיל לעשות רק אחרי סדר גודל של חצי שנה. למה? מתברר שכשאנחנו עוברים מחוויה אחת לחוויה אחרת, כמה שהחזון והחלום שלנו במוח, וזה מעורר את הרגש, וואו, אני יוצא למסע, מסע חדש, אני הולך להשתנות, אני הולך לשנות. החוויה הפנימית שלכם תקועה בחוויות הקודמות שלכם. ואתם לא תצליחו מיד לעבור לחוויה החדשה. וזו הסיבה שרוב האנשים נופלים מהחלומות שלהם. זה נכון לגבי נישואים גם? כל דבר. אם מישהו יצא עם מישהו נגיד חודשיים? כל דבר. אני אגיד לך יותר מיצא. אני יודע על אנשים שמתחתנים וקשה להם בחודשים הראשונים, רק מעצם זה אני מדבר איתכם על אנשים דתיים שלא חיו עדיין לבד בדירה משל עצמם, וחיו עד גיל 20-22 עד החתונה, חיו בבית של ההורים שלהם, הם מאוד קשורים להורים שלהם. בחודשים הראשונים חלק מהם מרגישים כאילו יצאו לאיזה מסע מוות. כי הם כל כך קשורים להורים וכאילו וואו, התנתקתי. אני יכולה איתך לא, אני יודע, אני לא אומר לכם רק כרעיון, אני יודע, בוודאות. זה אנשים שהם חיים באושר שאין לכם מושג. סוג של מוות. כי אתה רגיל לחוויה הקודמת, בשפת הקבלה, קוראים לזה, במעבר בין יש ליש, חייבים באמצע עין. חייב להתעיין, באלף. להיות עין, להתבטל באמצע, כי כל מה שאתה קשור לחוויה הקודמת, אתה לא מצליח לגשת הלאה. לכן הרבה מאוד, אם ניקח את זה בשפה של בתי חב"ד, הרבה מאוד בתי חב"ד נשארים בתי חב"ד קטנים כל הזמן. כי קשה להם להגדיל ראש, כי הגדלת ראש דורשת ממך הרבה מאוד ויתור על מה שהשגת עד עכשיו. לא רוצים להסתכן. לא, זה קשה לנפש. הם רוצים אולי במוח להסתכן, בנפש זה קשה לחוויה. פתאום את המוכר איבדתי. חלק מהתקדמות חדשה זה לאבד את המוכר ואת הידוע עד היום. ואם אתה לא מוכן לזה, אתה תיפול. את אזור הנוחות. רגע, חלק מהתקדמות חדשה עוד פעם? זה שאתה מאבד את תחושת, את אזור הנוחות שלך. את החוויה המסודרת, המוכרת עד היום. ולכן, האנשים נופלים פה. אומר הרבי, מתי בן אדם מסוגל להיכנס לחוויה חדשה, מבלי שהוא יאבד את השפיות? אנשים מפחדים. אומר הרבי, רק אם הוא עושה את זה בצורה של הדרגתיות. מהרגע להרגע. לא, הדרגתיות. בצורה הדרגתית זה אומר, אני לא הולך מ-0 ל-100 בבת אחת. כן, כל יום ביומו, לוקח כל יום ביומו. לצורך הדוגמה, בחור ישיבה, קל לו יותר להתחתן מבחורה, אני מדבר אצל דתיים, מבחורה שחיה בבית. כי הוא כבר התרגל להיות כמה שנים בפנימייה מחוץ לבית. הוא כבר עבר תהליך הדרגתי, זה לא לגמרי, כי תחת לשבתות הוא חוזר הביתה, הוא עדיין תחת הסינר של אמא, אבל הוא כבר התחיל להתרגל, להתנתק. לכן אתם תראו שהרבה מאוד בחורי ישיבה, בפרט בישיבה קטנה, יש להם קושי מאוד מאוד חזק במעבר בין הבית לפנימייה. ובנות מתחתנות וגרות ליד ההורים שלהם. לכן, יפה מאוד, לא הרבה. אצל הדתיים זה תנאי, אצל הדתיים, יפה מאוד, אצל חרדים יש תנאי שבשנה הראשונה חייבים לגור ליד האמא, וזה חלק מזה. כי אתה חייב לעבור מעבר הדרגתי. שהאמא תעזור. מה זה? זה לא רק זה, זה גם לנפש. הבת במיוחד. כן, אני אומר, כי הבת לפחות, הגבר, מוצאים אותו לישיבה אצל הדתיים, בגיל 13-14, שכאלו שבגיל 16 יוצאים לפנימיה, אבל ברגע שאתה יוצא לפנימיה, התרגלת כבר קצת לצאת מהקן שלך. יוצא מכך שכשאני רוצה לעבור ממצב למצב, אני חייב לעבור באמצע מצב הדרגתי. לכן, אומר הרבי האמצעי, כל שינוי בחיים, גם שינוי חיצוני ובפרט שינוי פנימי, אתה חייב 2 דברים לעשות. לבנות לוח זמנים ותוכנית עבודה מסודרת. כל יום איך אתה קצת מתקדם בשינוי הזה. הוא אומר, אם לא תהיה עקבי, אתה לא תצליח להגיע לשינוי הזה. הוא אומר את זה במאמר על קיטיסה. מאמר אדמו"ר האמצעי. הוא אומר, אתה חייב כל יום לעשות את השינוי, והדרגתי. זאת אומרת, היום אני עושה שינוי של 1%.
מחרתיים אני אעלה ל1.5%, לא 10%. ככה אתה הולך לאט לאט. הוא אומר, ומה קורה? הוא אומר, מה שקורה זה שבנפש המוח שלך מתחיל להשתנות. כי בנפש פנימה, אם אתה מנסה לעשות שינויים בבת אחת, הנפש מרגישה מאוימת, ואז היא מפעילה בתת מודע שלך, עוצמת התנגדות מטורפת שתפיל אותך בחזרה לאזור הנוחות הקודמת שלך, למקום הישן שלך, ואתה לא תצליח לזוז. לכן גם את המשכן, זה לא בטעות ש7 ימים ניסו לבנות ופירקו, לא, זה חלק מהתהליך, שיש פירוקים באמצע, שיש עוד פעם פירוק, ועוד פעם פירוק, ועוד פעם פירוק, עד שלאט לאט העולם הזה התחיל להתרגל לגילוי אור אין סוף, ואז בראש חודש ניסן, התרגלו שזה יהפך להיות לקבוע ונצחי. זאת אומרת שהפירוק הוא חלק מהתהליך. הפירוק הוא חייב להיות חלק מהתהליך. אז פירוק הוא לא חייב להיות רק פירוק מיידי, אלא פירוק זה גם כאילו שאתה עושה דבר לא עד הסוף. אתה מתחיל לעבוד עליו בקטנה. וזה אותו הדבר בלימוד. אדם רוצה להתחיל ללמוד דברים חדשים. לגמרי, בסגנון. רוב האנשים, תראו את זה, זה מאוד מפחיד. רוב האנשים, מגיע שלב מסוים, גם אלו שהוציאו תארים, כאלו ואחרים, הראש שלך ממשיך לעבוד רק על הליין שאתה התרגלת. אתה לא פותח ספרות חדשה עם סגנונות או צורת חשיבה אחרת, כי המוח יתרגל למשהו וקשה לך עכשיו להתחיל להיות משהו אחר. אתה רוצה משהו אחר? תקדיש ביום רק 15 דקות למשהו אחר. תמשיך עם הרגיל, 15 דקות, תתחיל לשנות את החשיבה לאט לאט. היום גם בהרגלים, אז במדעי ההתנהגות, כמו שקוראים לזה, רואים שגם אומרים לך, אתה רוצה הרגל חדש? תחבר אותו עם הרגל קיים. אתה מצחצח שיניים, אחרי צחצוח שיניים תעשה את הפעולה החדשה. זה כאילו לא לאיים על המערכת בבת אחת. עכשיו, מה קורה בזמן הזה? בנפש שלי אני עדיין לא באמת נמצא בתוכנית החדשה, בחזון החדש. אבל מכיוון שזה הדרגתי, אז זה לא מאיים, אז אני מצוגל להמשיך הלאה, ואז לאט לאט אני משתנה. זו הסיבה ששינויים אמיתיים קורים לאט ולאורך זמן. הם לא קורים, לאט הכוונה היא ששינוי עצמו הוא איטי. והשינוי המיוחד לוקח לו זמן. בעלי תשובה. לא. יש כאלה שלא. ככה בעלי תשובה מיישמים את התשובה. כי עצם ההתעוררות זה קורה ברגע. שפתאום עברת איזה מעבר, גילית איזה עולם חדש. אבל אחרי זה השינוי היישומי, זה קורה ככה. שנים הוא לוקח. כן, זה מה שאני אומר, השינוי היישומי. עצם החזון, אפשר לעורר בן אדם ככה לחזון חדש. הוא מגיע לאיזה שיעור, מישהו עם כושר רטורי, מישהו עם יכולות מרשימות גם ביכולת לשווק משהו, אז אתה ככה מתעורר. אבל אחרי זה להשתנות, לוקח זמן. וזו הסיבה שזה לוקח זמן. כי האלף דר, להוריד אותו לניסן, חייב לעבור את 7 ימי המילואים. את ההקמה, פירוק, הקמה, פירוק, הקמה, פירוק. עכשיו, אני מתקדם לשלב הבא. אנשים גדולים חייבים דבר נוסף להרגיל את עצמם, זה גם סדר בזמנים. רוב האנשים הגדולים, כשהם מתפללים או עושים משהו, חושבים על הפרויקט הבא. תשמע, אל תעצור אותי כאן, אל תגביל אותי כאן. אני כבר עם הראש, עם הפנים קדימה. אוקיי? אתם תראו שרוב הפוליטיקאים שמבטיחים הבטחות לפני בחירות, העולם אוחז שהם שקרנים. אני סבור שרובם באמת מתכוונים לכל הפחות חלק מההבטחות לקיים. מה? הם רוצים שמהיום שהם עלו לגדולה, נבחרו, שתוך זמן של חודש וחצי, חודשיים, מקסימום חצי שנה, השינוי ניכר בשטח, אני אומר, הנה, הבטחתי וקיימתי. מי עשה את זה אגב? טראמפ. טראמפ הבטיח, אני מגיע, אתם תראו שעזה, חמאס ייכנע, ואחד הדברים הטובים שבו זה שאפשר להזיז אותו כל רגע, כן? לכן ביבי יודע איך לעבוד איתו. אבל הוא הבטיח הרבה הבטחות שהוא לא הצליח להזיז. לא יודע אם אתם אוחזים ראש. והסיבה לכך היא, כי הוא בן אדם של חזון גדול. הוא בן אדם שהכל גדול. כשזה מגיע למייסה במזרח התיכון, אין גדול. במזרח התיכון אתה צריך לכבוש עד לליטני בלבנון, ואת כל עזה מינימום, ועבודה סיזיפית, קשה, עם המון סבלנות ואורך רוח. אם תגיע כאן, ספיין, כאן וגמרנו, לא תגיע כל כך מהר.
לכן הרבי גם כן היה נגד זה שהרבה חבר'ה היו מפרסמים הבטחות גדולות, התחילו לעשות פעולות, הם מפרסמים בתקשורת, הרבי אמר שינוי אמיתי מתחיל מתחת לרדאר. לא לפרסם, פה בארץ, לא לפרסם, מתחת לרדאר. עבודה של שנים, היה פה בארץ פוליטיקאי שהוא מתמחה בזה, קוראים לו רון דרמר. דרמר או דרמר, משהו כזה. דרמר נראה לי. הוא יועץ של ביבי היה, עבד אצל ביבי. הוא בן אדם שרוב ההסכמי אברהם, הרבה דברים שהוא עשה, הוא עבד שנים מתחת מאחורי הקלעים, אף אחד, הוא אף פעם לא כמעט התראיין בתקשורת. רק אחרי שהוא סיים את העבודה, הוא התראיין, וכשהוא הגיע לחזון. זה אנשים של פרטים קטנים. סדר בזמנים זה אומר שאני עכשיו מתעסק במשהו מסוים שזה אומר. אני רוצה הרי להפוך את כל רמת גן, אבל עכשיו הגיעה אליי אישה מרמת גן ואומרת לי, הרב, אני רוצה להתייעץ איתך עם משהו. יש רבנים שאין להם זמן, אין לי זמן לאישה אחת, אני רוצה את כל רמת גן להפוך. אז אישה אחת, אני עכשיו לא איתה. אני עונה קצר ולעניין, יאללה, תני לי להתקדם לפרויקט הבא, לכבוש את כל רמת גן. אומר הרבי, אדם שלא יודע, כשהוא עושה דברים קטנים, להיות לגמרי שם, לעולם לא יגיע לדברים גדולים. לגמרי שם זה אומר שאם עכשיו אני מנקה בהתנדבות בית כנסת, כי אני יודע שאתה קדושה, רש"י הקדוש, אבא שלו, זכה לנשמה שלו, כי כך מסופר במסורת, שהוא ניקה עם הזקן שלו, את ארון קודש, היה מנקה את הבית כנסת, הקדוש ברוך הוא אמר ככה, אתה תזכה לבן שיעיר את העולם. אני עכשיו מנקה בית כנסת, אני אומר, שמע, אני עושה את זה, אתה יודע, משהו התנדבותי, אבל אין לי זמן, זה לא העיקר זה דברים יותר משמעותיים. לא, עכשיו אני מקיים בכנסת, אני לגמרי באקונומיקה, לא יודע איזה חומרים נוספים יש במלאי, ואני פה לגמרי, זה נקרא אצל החסידים פנימי. תגיד לי, אתה מטומטם, זה העיקר? לא! לא, כן, זה העיקר. העיקר הוא שמה שאתה עושה, תעשה עד הסוף, אתה לא חושב על שום דבר אחר, חוץ מהדבר הזה שעושה, גם הדבר הזה הוא תפל שבתפל. ומי מדבר על זה? דוגמה שהרבי מביא, הוא אומר, אדם מדבר על גאולה, על דברים גדולים, והוא פותח את הסידור, והוא לא מתרכז באותיות הקטנות שבסידור. אין לו זמן, אז הוא מריץ תפילה. רבי, מה זאת אומרת? תרגיל את עצמך שאם אתה עכשיו מתפלל, אין, העולם מת, אין דבר אחר. אדם שמתרגל להיות 100% איפה שהוא עושה, מתברר לו דבר מדהים. א', שמה שהוא עושה זה עד הסוף, אבל עוד דבר קורה. מכיוון שהקצבתי זמן ואני נמצא רק על זה, אז אני מספיק דברים יותר מהר, כי אני 100% בזה. אז אני לא עושה כמה דברים במקביל, ואז מה השלב הבא? שאני יודע לשער כמה זמן לוקח לי כל דבר. כי אני לא עושה חצאי דברים, אדם שעושה חצאי דברים, אף פעם לא יודע לשער באמת כמה זמן לוקח לו. כי הוא אף פעם לא גמר, אז כל פעם הוא משער, אולי זה ייקח לי פחות, אולי יותר, אני אעשה יותר מהר, אני אריץ את זה, אני תוך כדי אעשה עוד פעולות. אבל אדם שהוא נמצא לגמרי יודע לשער אחרי זה טוב, לוקח לי את זה כך וכך זמן. ואז הוא יודע לבנות לוז מסודר. ואז תחילת הבוקר, אני עכשיו שעה עושה פעולה מסוימת, אני רק בזה. אחרי זה הוא מחלק את היום שלו, שאחרי זה שעה אחרת, רק בפעולה שנייה. ואז מה שקורה שאדם כזה גם ביום אחד מספיק הרבה יותר מאלו שאין להם זמן, הם ממהרים, הם עושים 20 דברים במקביל. אלו שעושים 20 דברים במקביל לא מגיעים לשום מקום, אלו שעושים כל דבר עד הסוף, הם מספיקים המון בחיים שלהם. וזה עוד הפעם, אני רוצה רק לסכם את זה, זה אומר בנפש שמחזון גדול, מראש גדול, מהבטחות גדולות, אני יודע אחרי זה לצמצם את הנפש שלי, וזה קשה לאנשים גדולים. כי אני מרגיש כאילו, מה, אני מפספס? לא. אם האדם הגדול יקלוט שהישועה שלו מגיעה מהצמצום, זה נקרא צמצום לצורך גילוי משפת הקבלה. זה, אני מצמצם את עצמי דווקא בגלל שאחרי זה יהיה פה גילוי פנטסטי, משהו עוצמתי שיתגלה כאן. העוצמות הגדולות מתגלות דווקא מזה שאתה יודע לצמצם את עצמך. לכן, שלמה המלך, נאמר עליו שהוא היה החכם מכל האדם. אומרים חז"ל, איך זה בא לידי ביטוי? המון חכמים בעם ישראל. אומרים חז"ל שאפילו הטיפשים אמרו עליו שהוא חכם. מה זה אומר? זה אומר שכשהוא היה מלמד מישהו משהו, הוא היה אומר לו אפילו 3,000 משל. היה לוקח את כל הזמן שבעולם להסביר לבן אדם, ולכן הוא הגיע להישגים הכי גדולים בתולדות העם היהודי. כי הוא היה אדם פנימי, הוא היה עושה משהו עד הסוף. עכשיו אני מדבר עם טיפש, אתה אומר, עזוב, מה אתה שורף את הזמן על טיפשים? לא, אם זה התפקיד שלי כרגע, אני אסביר לו, אבל לא מבין הטיפש, אז אני אעשה לו, אביא לו עוד המחשה, ועוד משל, ועוד דוגמה, ועוד סיפור. עד שאפילו הטיפש היה מבין מה ששלמה המלך מדבר איתו. הוא אמר, וואו, איזה חילושים יש לך.
במילים אחרות זה האדם שידע להוריד את עצמו למטה, מטה. לכן אומרת החסידות, אם אני רוצה, מהי האינדיקציה שאני אדם גדול? אומרת החסידות, ככל שאתה יודע לרדת למטה יותר לאנשים קטנים. ככל שאתה רואה שאתה מצליח לרדת יותר למטה, יותר לקטנות שבקטנות, סימן שאתה אדם גדול יותר. אם אתה נשאר רק עם אנשים גדולים ורק עם חזנות גדולים, סימן שאתה אדם קטן מאוד. זה קוראים לזה באסטרולוגיה הקבלית, זה ראש גדול עם רגליים קטנות. אם אתה לא מצליח להוריד את זה לרגליים, אתה נשאר אדם עם המון שאיפות, אבל שלא מצליח לממש את השאיפות. ולכן אמרתי מקודם, בין הדברים ככה, פחות הדגשתי, אמרתי שההבדל בין אדם מצליח ולא מצליח זה אחד שלא מפחד מכישלונות. האדם מצליח כבר נכשל והוא לא מפחד, אלא מה? הוא בודק עד היכן שידו מגעת. עשיתי את כל הבדיקות, התייעצתי עם אנשים מומחים בדבר, אני לא מפחד להיכשל, כי הכישלון יוביל אותי להצלחה. איך אמר את זה פעם מישהו? מישהו פעם, אדם מצליח, מאוד איש עסקים מצליח. יהודי, אחד משלנו, קרא פה פרצנו הקדושה, אמר פעם שסבא שלו אמר לו, אתה יודע מה יותר גרוע מלהיכשל? לא לנסות. אמר לו למה? הוא אמר לו, כי אין לך אפילו את האופציה לראות אם יש לך סיכוי בדבר הזה. אז הרבה יותר גרוע. בכישלון אתה אומר, טוב, לא הולך לי בנתיב A, אני אלך ל-B. לא ניסית, אתה לא יודע אפילו איפה אתה טוב. לא נכשלת, אתה לא יודע איפה אתה טוב. אז זאת אומרת, האדם המצליח יודע שיש כישלונות, הוא כבר טעם כישלונות, העוד יותר מצליח יודע גם את הכישלונות לרתום להצלחות שלו. אבל הוא לא מפחד מכישלונות. עכשיו, למה אנחנו מפחדים מכישלונות? פעם בסדרה אחרת פה אמרנו שהרבה אנשים שמפחדים מכישלונות זה אנשים שהדימוי העצמי שלהם הוא על הפנים. ולכן ראשית הגאולה זה קודם כל אדר. אדר זה קודם כל מישהו שמצליח לשכנע אותך שאתה מסוגל. חייבים קודם לעבור את התהליך הראשוני. חייבים קודם כל להגיע למודעות לשיעור שיש שם איזה מרצה או רב שיגרום לך לרצות להשתנות. אז הרצון לשינוי הוא הכי הכרחי בתחילת התהליך. כי אנחנו כבר אמרנו פה היום, דיברנו בעיקר על אדם שכבר רוצה להשתנות ולא מצליח. אבל יש אדם שלא רוצה להשתנות. זה אדם שיש לו דימוי עצמי כזה. אם זה מחוויות עבר, אם זה מחינוך. בסדר? האם יש אנשים שבבית שלהם גרמו להם, כן? יש הורים שלא נותנים לילדים שלהם שום דבר לעשות בבית. לא נותנים לילדים לטעות. אתה מגדל ילדים לא מוצלחים. כי הילד יפחד, האמא רק אם היא מבדעת במאת האחוזים שהילד הזה ידע איך לדייק, אם זה באוכל, אם זה בפרויקטים, לא משנה מה. אני אומר, צריך לתת לילד וגם ילד קטן שהוא שובר משהו בבית, אסור להתפעל. הפוך, צריך להראות לו שגם אם שברת העולם ממשיך. שהתאמה במערכת, כן. גם אם שברת משהו הכי יקר, סיפרתי לכם, אני בזמנו, סיפרתי לכם. לא, אני בזמנו סיפרתי לכם, זוכרות? אני אהבתי לשחק עם כלי כסף וכלי זהב, והדוסים מקבלים מתנות בתוך חתן וכלה כלי כסף וכלי זהב. אז אני פעם זרקתי, מהחלון, ילד קטן הייתי, בשנתיים בערך, אני יודע, אמא שלי סיפרה לי, הראתה לי גם את הצעצוע. זרקתי כוסית מזהב אמיתי, מכסף אמיתי, זרקתי את זה. אחרי שנים העירייה החליפה את התשתיות ביוב. מצאו באזור הזה כלי כזה, פרסמו של מי זה, זה קהילה שם גרה באותו אזור. ואז הגיעו לזה של אמא שלי, כאילו של ההורים שלי, אמא שלי קיבלה את זה מהם. אז אמא שלי אמרה לי, כן אתה, אני אפילו לא ידעתי את זה. אחרי זה אבא שלי קנה פעם ראשונה כשקנו פלאפון, שהיה פלאפון נגיש, זוכרות את זה? הגדולים עם האנטנות, הייתי ילד. ושיחקתי עם זה, זה היה שנות ה-90, אני לא זוכר איזה שנה. הייתי ילד, שיחקתי, זה נפל, דיברתי תוך כדי מהחלון, נפל. אבא שלי אפילו לא צעק עליי. יש לו מזל, כי אם לא, היה צועק, יש מצב שהייתי מפחד הרבה ניסויים לעשות. זאת אומרת, עכשיו, שברתי לו טלפון, הוא היה מהראשונים בכל האזור הזה, היה לו פלאפון. היה לו את האפשרות הכלכלית לקנות את זה. ועדיין, אנשים היה רק טלפון בבית. הוא קנה פלאפון ראשון, תבינו מה זה. בזמנו, זה כמו היום שתקני את זה. מלא כסף, ואני מקומה שנייה נפל. שכבר לא היה לו כוח... לא, הוא קנה חדש. מה כן? הוא לא נתן לי את החדש. זה אני זוכר. לא נתן לי, אמר לי, בהתחלה אמר לי, עזוב אותו, אני לחצתי עליו, אמרת, תן לי לשחק. עד שאמר לי, אתה לא זוכר מה קרה? קלטתי לי, טוב, עברתי הלאה. עברו כמה חודשים, הוא נרגע, אני... איך אתה זוכר? אני זוכר. אבל, הייתי ילד, לא כזה, אבל... מה אני רוצה להגיד לכם? שזה צריך, ילד לפעמים, אני אומר שאפילו צריך לתת, באמת, אני דוגל בכך, בצורה חכמה, וצריך לתת לילד דווקא דברים לפעמים שהוא
יעשה טעויות קטנות כאלה, שהוא יראה את התגובה של ההורים, קורה לכולם, שום דבר לא קרה. הזרימה הזאת, אוקיי? אבל מה? חייבים להתחיל עם חודש אדר. אדר זה קודם כל מי שמוציא אותך מהגלות. היית כך, המן הרשע גרם לך מוות, אתה לא מאמין בעצמך. אז קודם כל צריך מישהו שמוציא אותך במקום הזה של הדימוי העצמי הלא מתוקן, מישהו שמחזק את הביטחון העצמי החיובי, אבל אחרי זה חייב לעבור את השלב הבא, שזה השלב העיקרי שדיברנו היום, שזה השלב מתוכניות גדולות, לדעת לרדת לפרטים קטנים. ככל שאני ידע לצמצם את עצמי, גם בכל יום, אני מכוון היום בתפילה לפחות קטע אחד שאני מסתכל רק מתוך הסידור ולא עושה דבר אחר. הרבה אנשים בתפילה מסדרים חצי עולם ואשתו. הייתי מגיע לאיזה מניין שחרית פעם, בתור בחור. איזה מניין רוצה להגיד לכם באיזו עיר. היה שם מישהו, איש עסקים, כל העסקים שלו היה מסדר בתפילה. כל הזמן. ריבונו של פתח תקווה. זה, עכשיו לכן אני אומר, תרגילו את עצמכם לצמצם את עצמכם. להסתכל בסידור, בברכות השחר, זה צמצום. כי אני רגילה לעשות עוד דברים. לא, תרגילי את עצמך לצמצום. ככל שבן אדם רגיל את עצמו להיכנס לדברים לגמרי, לאט לאט יהיה לו כוח לעשות את זה גם על דברים גדולים יותר, רחבים יותר. עד, טוב, זה מה שאסור מותר, זו עוד שאלה. גם לגנוב אסור. גם לרצוח אסור. גם להציק אסור. יש הרבה דברים שאסור. עכשיו, אבל זה אומר אם אני מסכם את השיעור שלנו היום, סוד ההצלחה זה לדעת להצטמצם. אבל לא מתוך שאני רוצה להישאר בצמצום, אלא כי אני רוצה לפרוץ קדימה, כל פריצת דרך משמעותית תומנת בחובה צמצומים. איך? אז דיברנו על תוכנית עבודה, 2 פרטים בתוכנית העבודה, וגם שאני מכין את הנפש שלי להכיל ולצפות לכישלונות שאני יודע שזה חלק מהסדר הרגיל של ההצלחות.